מפתחות אצל בוחרות. אה, הים של טבריה, קוראים אותו כנרת. זה הים שממנו בא לוויתן, פתח את הפה, ועונה נביא הלך לנבן. טבריה, כל כך חם פה, כל כך הרבה אבק, אז מה יש? לא היינו הולכים במדבר 40 שנה כדי להגיע לפה ברגל? אכלנו הרבה חול, אכלנו, אבל בנו. פעם אחרת התעלתנו על ספינה, שהגודל שלה זה כמו קליפת אגוז בים סוער. אכלנו מלח ומרורים, אכלנו, אבל בנו. ועכשיו, אנחנו ברוך השם יום-יום. רוצים קצת לנוח, קצת לשכב בשקט, אבל מה? לא נותנים, אין תקציב. צרות מהבית וצרות מבחוץ. אז סוף סוף יש מדינה? יש. יש ממשלה? יש. יש פרנסה? אין. פרצוף חמוץ כמו שדה של לימונים? תביאי נראה את הפנים שלך. מעונן חלקי עד נאה. תפתחו מפה! זה איפה שנסתלק, אדון פלדמן. אתה אולי שכחת, אבל גם אנחנו גרים בשיכון הזה. מה קורה מפה? תסתרקו, למה אתם מפריעים לנו? רק לשמור את הראש כדי... אדם, אין לו כבוד זה, אתה... תגיד, תגיד פושע. טוב שאתה יודע בעצמך מה אתה. רחל, תיכנסי הביתה! תגידי מושיקו. אה, יוני. אני, אין לי כבוד, אני. אתה, בטח שיש לך כבוד. אבל מה, יוני? אתה לא בן אדם. אצלנו בקזבלנקה, היינו נותנים כבוד לבן אדם, אפילו אם הוא לא היה בן אדם. הסברחת שי היום שהשום בטוח הייתי כאן הסתם והחזה מטוח אולם אומרים איזה קלון עובר בסמטאות עושים שלום מכל חלון כל הכבוד וכולם היו יודעים אז חובעות למילנים יש כבוד כולם היו יודעים אז חובעות למילנים יש כבוד כשהקרב היה בוער והכיתה לא ססה המפקד היה אומר אתה ראשון יקזה גם ידעו שהזבלן ראשון תמיד לצעות מהקור הם צעק All I do is to bring you speak your hearts around All I do is to bring you speak your hips around All I do is to bring you speak your hearts around Come on, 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 come on
אתם ילדות זה אמבולנס. זה מין אקורדי עתיק, סגולה נגד כאבים ליולדת. מה אתה גם תגיד את השטויות הכל? כל אחד והשטויות שלו, עזוב אותך עכשיו. למה לפנות? מה, אנחנו היהודים
סימן טוב. כל בסדר, אדון פרנס, כל בסדר. זה אלימות, זה אלימות ברשימן טוב. אז מה היה רשום פה? מיועדים? מילה טובה, הריסה, עוד יותר. חברה, תקשיבו, תקשיבו, אתם לא רוצים להתעסק עם המשטרה, לא כדאי לכם. לא אתה ולא המשטרה מחליטה עליי, רק אני מחליט עליי ועל מה שקורה בשיקול הזה. תקשיב, קאד, תקשיב, סרובסקי, אנחנו נעשה אספה ונפתור את כל העניין הזה בדרכי שלום. בבקשה. שלום. בראבו, קאזה, בראבו! כל הכבוד, אתם סופר! בואו נעבוד אתם, תאמין לי. יאנוש, תראה, לפני שבועיים אני קניתי ממך נעליים, וכבר סוליה נהרסה. תראה, אתה רואה כאן, פה בזאת? המודלים העדינים האלה הם לא בשביל הסמטאות העלובות של טבריה, רחל. נו, יאנוש, למה אתה לא עובר למקום אחר, טוב יותר, גדול יותר? כי... הושעיה? כי את גרה בטבריה, את לא גרה בהושעיה, אז... את מידה 36, נכון? האמת אני 47, אבל אני לא רוצה לקנות נעל, אני רק רוצה שתתקן לי את זו. את לא קונה, רחל, את מקבלת מתנה ממני. מיאנוש. עוד מתנה. טוב. ערב טוב, אחי. תודה, יאנוש. ביי. ביי. תקן פה את ה... ביי. ביי, רחל. ביי. בוקר טוב, רחל. עוד לא אמרת לי בוקר טוב. ולא רוצה הרבה, רק בוקר טוב. תן לה לעבור, מה אתה עושה? הפחדת אותי מאוד. אתה לא מפחיד אותי, מר סימן טוב. בוקר טוב, רחל. בוקר טוב, מר יוסף סימן טוב. חברים שלי קוראים לי קזבלן. או קזה, איך שהם רוצים. קזבלן? זה חוליגן זה. יש פה עוד קטע. תגיד, מה אתם רוצים מהחיים שלנו? אתה, לך את הסוהר לחברים שלך, שם אתה... גיבור גדול. ש... אתה שם את כל משפטים פה.